אז אני רוצה לשמוע אתכם שרים איתי את זה. מוכנים? יש. ולאונרדו יודע, הכסף עובד לקולנוע. יש לו גדול, אולי זה מתנה. שבחורף הזה הוא החליט לספר על מה שיש לו בלב. הנה מה שכואב, ובקיץ הבא הוא יהיה באירופה, שמה לא חם, והוא לא צריך לפחד מה יגידו כולם. ואם בא לכם להיות חברים שלו בזמן הקרוב, הוא עייף ועצוב, אתם תזכרו מה? שיש אנשים, בטח שיש. ומה? יועדת בחדר, אל תדליק את האור, עכשיו היא בסדר.